אז ככה, מי יודע מה זה? חישוק עם קורי עכביש. רשת דייקים לא טובה. פריזבי. כתר של נסיכת ג'ונגל. מה? אוהב ג'ונגלים אני. אז לא, לא, לא ולא. זה לוחת חלומות. מה זאת אומרת לוחת חלומות? לפי האמונה של האינדיאנים, אם שמים את לוחת החלומות מעל המיטה, אז כל החלומות הרעים שיש לנו נתפסים ברשת, והם לא מספיקים להגיע לראש שלנו. איך זה עובד? אני לא יודעת איך זה עובד. אני רופאת צעצועים, לא רופאת אלילים, אבל זה יכול להיות משחק נהדר. אז איך משחקים בזה? ככה, כל אחד מספר ללוחת החלומות שלנו על חלום רע שהיה לו. מי רוצה להיות ראשון? אני רוצה. לוחד חלומות יקר, לפני כמה ימים חלמתי שאנחנו פה כולנו בגן רוקדים במעגל, אבל המעגל היה נגד כיוון השעון. מפחיד, מה? אני יכול גם? בטח. לא, חמידה חלומית. לפני שבועיים חלמתי שאני וחבר שלי אמינוב עושים קפיצה חופשית לתוך סיר של חריימה. אוי. וואו. לא אוהב דגים אני. עכשיו אני יכולה? כן. אני הלכתי לישון וחלמתי שאני מסרק את השיער שלי. ואז יש לי קשרים, מלא קשרים. כל השיער שלי קשרים וקשרים וקשרים והכל קשרים! וואו, תודה. לוחד חלומות יקר, שלום. זה לא בדיוק חלום, אבל בבקשה, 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 תלכוד את הנחירות של וסילי. אז מה, לכולכם יש חלומות רעים? ברור, לכולם יש, אפילו לי. מה החלום הרע שלך, דוקטור ליבי? וואה, פעם אחת חלמתי שבמשך שבוע שלם אני אוכלת רק בישולים של קשקבל. אבוי. כן, ביצה מקושקשת עם מרשמלוטות. עגבניות עם רוטב שוקולד וחמאת בוטנים. ודג מלוח עם ריבה דובדבנים. ועל הכל מלא... בורגול! ודוקטור ליבי, את לא מפחדת לחזור לישון אחר כך? להפך. כשאני מתעוררת מהחלום הרע, אז זו הרגשה נהדרת, כי החלום הרע נגמר, ואז אני מבינה שאני נמצאת כאן, בגן, עם הצעצועים שאני הכי אוהבת בעולם. דוקטור ליבי